לא ציפיתי שזה יראה ככה. זה רדום לי. נו, תהרוג אותי עכשיו 3 לפנות בוקר ו20 דקות. יואו, אני נראית כמו פרידה. טוב, אני עושה עוד, אין לי כוח. תשמעו, אל תעשו את זה בחיים, זה שורף ברמות, במיוחד עם בקבוק ברזל. זה כל האיפור שאני לא הולכת לשמור אצלי, אז אני אביא את זה לחברות שלי ולאחיות שלי שיהפכו את זה לסטרילי ומי שתרצה שתיקח. בעיקרון סתם שתדעו, לא רצוי להעביר איפור מפנים לפנים. ויאללה, בוא נסדר את קולקציית האיפור שלי. אם זה יישאר כל החיים, זה נראה כאילו הזרקתי. זה לא יהיה בתוך האלכס וגם לא יהיה על השולחן. העברתי את המברשות לכאן וגם את הפלטות צלליות שלי. ראיתם את הצדדים? יואו, אני מה... איה! כואב ממש להכניס את זה, כאילו... אתם מרגישים כאילו? כזה מזריקים לכם את זה. אומייגאד. What the fuck? לא עושה את זה יותר. אם אשכרה הגעתם עד הנקודה הזאת בבלוג, אז תגיבו בתגובות אודם שחור. זה תמיד מעניין אותי עד כמה אתם באמת מקשיבים לי. אז נגיד לחזר מהעבודה, ועכשיו אני מחליף בגדים שנצא לאימון. Let's go! הוא לא עוד פרקים ביי. איה!